איך מטפלים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? מה הטיפול לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? יש דרכי טיפול בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? כמו שהבנתם, על זה אני הולכת לדבר בסרטון הבא. אף על פי שדיברתי על זה כבר כמה וכמה פעמים בסרטונים אחרים שלי, אני מרגישה שלא דיברתי על זה כנראה מספיק, ואני הולכת לפרט יותר בסרטון הזה, אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני מלווה אנשים לצאת מהמצבים האלה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, והרבה פעמים אנשים עדיין לא מבינים, אבל איך מטפלים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז אני הולכת ממש לפרט. אני ככה אסביר למי שלא יודע, אני חוויתי בעצמי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה והצלחתי לצאת מזה, ודרך זה שהצלחתי לצאת מזה, היום אני עוזרת גם לאחרים ומכווינה אותם איך לצאת מזה גם. אז קודם כל צריך להבין שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זו תופעת לוואי, זו לא בעיה בפני עצמה. אנחנו לא מטפלים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה עצמה, אלא אנחנו מטפלים בגורם לזה. אבל צריך קודם כל להבין מה הגורם לזה. אם אנחנו לא מאבחנים את הגורם כמו שצריך, אז הטיפול באמת לא יתאים ולא ייתן לנו את המענה שאנחנו צריכים. כך לדוגמה, אם אנחנו סובלים מחרדות, וכתוצאה מהחרדות הגענו לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ואנחנו מנסים לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לדוגמה דרך צמחי מרפא, זה לא יעזור לנו כי יש לנו טריגר של חרדות שאנחנו צריכים לפתור אותו. לכן לפעמים אנשים מרגישים איזושהי הקלה בטיפול שהם עושים ועדיין לא מגיעים לתוצאה הרצויה, וזאת בגלל הגורם לא אובחן כראוי ולא מקבל את המענה המתאים. לכן אני תמיד אומרת, אתם צריכים להבין מה הגורם, בגלל זה אני מציעה לפעמים שיחות ייעוץ על מנת לעזור להבחן מה הגורם, ואז להפנות לטיפולים המתאימים לגורם הספציפי הזה. לא ללכת סתם למישהו שהוא מטפל, אנחנו צריכים למצוא מטפל שהוא מתמחה בבעיה שיש לנו. למה גם אם יש לו שיטות טיפול, כלים מעולים שעוזרים לאנשים, אם הוא לא מבין את הבעיה, הוא לא ידע איזה כלים להתאים לתהליך הזה. ולכן אנחנו צריכים לדעת קודם כל את הבעיה, ואז לחפש מישהו שמטפל בבעיה הזו. בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה קשה למצוא את הבעיה, כי אנחנו מנותקים, אנחנו מתעסקים רק בניתוק, בעצם אנחנו מתעסקים בתוצאה הסופית, לא בגורם שגורם לניתוק הזה להישאר. יש משהו שגורם לניתוק הזה להישאר. כל מקרה לגופו. בואו נתחיל. קודם כל, המצב המוכר ברפואה הקונבנציונלית זה הפוסט-טראומה והטראומה המורכבת. שני המקרים האלה הם הידועים לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ובדרך כלל פסיכיאטר יאבחן אותנו עם זה, זה מאוד קל לאבחון. זה בדרך כלל אנשים שעברו ילדות מאוד קשה, או חיים מאוד קשים, או תקופה מאוד מאוד קשה שבהם הם היו חסרי אונים, חסרי ישע, הרגישו מנוצלים, הרגישו חלשים, ממש הרגישו שהחיים שלהם בסכנה. ממש הרגישו, באמת החיים שלהם באיזשהו אופן היו בסכנה. מדובר בהלומי קרב, נפגעי תקיפה מינית, סחר בבני אדם, ממש מקרים מאוד קשים. אלה המקרים עם הפוסט-טראומה ופוסט-טראומה מורכבת. במקרים האלה אנחנו הולך לטיפול בפוסט-טראומה או בפוסט-טראומה מורכבת. יש כל מיני שיטות טיפול שמתאימות לזה. אחת משיטות הטיפול המוכרות בתחום היום לפוסט-טראומה ופוסט-טראומה מורכבת זה EMDR. יש אתר שמרכז את כל המטפלים שם. אם אתם סובלים מפוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת וחווים יחד עם זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אני ממליצה שתחפשו טיפול לפוסט-טראומה או לפוסט-טראומה המורכבת שלכם. ברגע שתטפלו בזה, גם עוצמת הניתוק תרד, גם הניתוק יטופל. אופציה שנייה שאפשר לחוות את זה, זה מחרדה, וזה הדבר הכי נפוץ שאני רואה מאנשים שמגיעים אליי לערוץ, שחווים את זה כתוצאה מחרדה, התקף חרדה מאוד מאוד גדול, בגלל שהם ישנו, או בגלל שנכנסו ללחץ כתוצאה מזה, ככה מאיזה משהו שקרה. ההתקף חרדה מאוד גדול הזה מכניס אותם לתוך הניתוק, ואז הם נשארים בתחושה של הניתוק בעקבות המחשבות הטורדניות. הדרך טיפול בזה היא קודם כל לטפל בחרדה, קודם כל לטפל בעוצמת הניתוק, דבר ראשון, זה השלב הראשון. אבל חלק מזה גם הטיפול בחרדה. טיפול בחרדה זה לדוגמה ה-CBT, זה שיטת טיפול לחרדה, המוכרת היום כידועה, אבל לא רק זה, אני כן הייתי ממליצה לשלב גם טיפול בחוויה הטראומטית, בשלב קצת יותר מתקדם. טיפול בחוויה הטראומטית הראשונה, זאת אומרת בתחושת הניתוק הראשונה, אם היא משפיעה עליכם וגורמת לכם בתחושה לא נעימה, צריך לטפל בנקודתית. יש כל מיני שיטות טיפול.
אתם יכולים לבדוק אם המטפל שלכם, אם הוא מתמחה בטיפול בטראומות, אם כן, אז יצא לכם טוב, ואם לא, אז לחפש בעצם מטפל אחר. גם מטפל שאתם מוצאים, חשוב למצוא מטפל שמתאים לכם, יש על זה פלייליסט שלם ונפרד, והמון המון סרטונים שעשיתי על איך למצוא טיפול טוב, ואיך להימנע מטיפול שלא מתאים לכם. במקרים כאלה שזה מתחיל באמת מחרדה, צריך לטפל בחרדה, צריך לטפל במחשבות טורדניות, בדרך כלל טיפול CBT עושה את זה, ולטפל בחוויה הטראומטית. עכשיו חשוב לי להגיד שאחד הדברים הכי קריטיים זה עבודה עצמית. זה הדבר הכי גדול שבאמת עוזר. אני כשחוויתי את זה, אחד הדברים שהכי עזרו לי זה באמת היה עבודה עצמית. כל מיני כלים, זה כלים שקיבלתי ממטפלים. היה לי קצת ידע ורקע בזה. אני הייתי מתעסקת בהתפתחות אישית. לא הייתי מתעסקת בחרדה ודיכאון באופן ספציפי, לא היה לי אפילו מושג מה זה, אבל כן הייתי מתעסקת בהתפתחות אישית, והייתי נמצאת בהרבה קבוצות שמתעסקות בזה, קראתי הרבה ספרים בנושא, היה לי הרבה קולגות מהתחום, ופשוט היה לי מאיפה לשאוב מידע ולהתחיל לעשות דברים. עבודה אישית זה מאוד מאוד חשוב, עבודה עצמית, זה הדבר. הפגישה הזאת של הפעם בשבוע עם מטפלת, זה לא העיקר, תדעו שזה לא הולך לשנות לכם את החיים. מה ששנה לכם את החיים זה באמת העבודה העצמית שאתם תעשו עם עצמכם, כי בסופו של דבר ברוב הזמן אתם נמצאים עם עצמכם, ואם אתם לא תדעו מה לעשות, ואתם תרגישו חסרי אונים, אז זה לא יעזור לכם. עבודה עצמית היא אחד הדברים החשובים. אני כל הזמן נותנת תרגילים לאנשים שאני מלווה, באמת כדי שימשיכו לעבוד על עצמם, זה הכי חשוב. גם מול המחשבות הטורדניות, גם מול החרדות, גם מול התסמינים של הניתוק, גם מול המחשבות המוזרות שבאות, בעיקר בזמן הניתוק, גם מול התסמינים. עבודה עצמית היא אחד הדברים הכי חשובים. בגלל זה אגב גם יצרתי את הקורס הדיגיטלי, שבאמת נותן את כל הכלים שאני נותנת לאנשים שאני מלווה, וזה כלים שגם אני השתמשתי בהם, בעצם את כל הכלים שיוכלו לעזור לאנשים שחווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מה לעשות בעבודה העצמית הזאת. אני חושבת שאפילו רק עם עבודה עצמית אפשר לצאת מזה. אני יודעת על מקרים של אנשים שלקחו רק את הקורס הדיגיטלי ויצאו מזה, לא היו צריכים גם שיחות איתי או עם מטפל אחר. לפעמים אנשים מוצאים מטפל שהם מתחברים אליו ועושים איתו עבודה טובה והם מרגישים שחסר להם כלים, ואז הקורס הדיגיטלי הזה משלים להם את הדברים האלה. תזכרו שהעבודה עצמית זה דבר מאוד מאוד חשוב. לדעת איך לנצח את המחשבות הטורדניות שלכם, לדעת איך לנהל את המחשבות שלכם, את הרגשות שלכם, את התחושות שלכם, לנהל את החרדה הזאת, לנהל את הדבר הזה, כי אם אתם לא תנהלו את זה, זה ינהל אתכם, ואז אתם פשוט תרגישו שאתם בורחים מאיזה משהו, מאיזה תחושה לא נעימה, שכאילו רודפת לכם, שכאילו נמצאת פה ככה מאחוריכם, והדבר הזה זה הנוסחה הקלאסית להרגיש חרדה, להרגיש דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ולכן אני ממש מתעקשת איתכם לטפל, ממש לטפל בזה, לעשות עבודה עצמית חזקה ואינטנסיבית. כמו שאמרתי, אני גם מהקורסים שעשיתי לפני, אז היה לי כמה כלים ומקולגות, אבל גם מצאתי באינטרנט עוד המון כלים שיישמתי, חלק עשו לי, חלק היו סתם בולשיט, גם ספרים, קראתי הרבה ספרים ודיברתי עם הרבה מטפלים, ובאמת זה הדבר היחיד שהייתי מתעסקת מבוקר עד לילה. קראתי הרבה וצפיתי במלא הרצאות, ממש באמת כאילו הייתי על זה כל הזמן והוצאתי כלים. היום כשאני כבר יצרתי את זה בתוך קורס דיגיטלי, אז באמת הכלים הרבה יותר חדים ומחודדים מאשר איך שאני עשיתי אותם בקצת כזה המצאה, כי אין את כל הפרטים, אין כזה, לא ידעתי בדיוק מה לעשות, כאילו קראתי משהו ואז ניסיתי לעשות, אבל באמת זה מאוד עזר. זה הדבר, זה באמת כאילו שואלים אותי מה עזר לי, וזה עבודה עצמית. מה ספציפית, זה לא שעשיתי משהו אחד וזה עזר, באמת עשיתי מלא, הכל מהכל. אז עבודה עצמית, תזכרו, זה אחד הדברים, וכמובן מה שהזכרתי גם קודם כחלק מהתהליך. עוד דבר שחשוב לי להגיד, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה גם יכול להגיע מדיכאון, ופגיעה מאוד גדולה. נגיד עברתי איזושהי פרידה מאוד גדולה, או אובדן, והכאב מאוד עמוק ומאוד קשה לי להכיל את הדבר הזה, אז זה יכול גם להכניס לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ואז צריך לטפל, אם זה אובדן, אז צריך בעצם לעשות תהליך אובדן. תהליך אובדן זה יכול להיות גם פרידה. אני בעצם איבדתי בן אדם שמאוד אהבתי, גם הוא לא מת, כן? אבל איבדתי את המערכת היחסים הזאת, זה אובדן של מערכת היחסים, זה אובדן של הבן אדם, הוא כבר לא יהיה קרוב כמו לפני, כבר לא יהיה לי את המערכת היחסים הזו כמו לפני. אז
גם על זה אז אנחנו רוצים לטפל, בעצם לעשות תהליך של אובדן. בדרך כלל טיפול בפסיכותרפיה. יש ככה את הצעדים של אובדן, של אבל, בעצם כדי להיפרד ככה ממשהו, ואז שתהיה לנו את ההקלה, גם הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ייפטר. אז לא לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ישירות, אין טעם, אין סיבה. יש להבין מה הגורם, זה חשוב להבין מה הגורם ולטפל בגורם. אם הלכתם לטיפול שלא עזר לכם, סבירות גבוהה זה או שהמטפל לא יבחן נכון את הגורם, אולי הוא בכלל לא ניסה להבחן את הגורם, אלא הוא פשוט שיער בגלל שבאתם אליו, או שאין לו התמחות בגורם הספציפי הזה, והוא ניסה לטפל דרך הכלים שיש לו, וזה לא התאים. אבל בגדול תדעו שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה משהו פתיר, אפשר לטפל בזה, כי בסופו של דבר זה תוצאה של משהו שהוא כן פתיר. חרדות זה פתיר, דיכאון זה פתיר, גם פוסט-טראומה מורכבת, יש לזה טיפולים, ובגלל שיש לזה טיפולים, אז יש לנו הרבה מה לעשות, יש לנו הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות, לא צריך להרים ידיים. הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה בפני עצמו זה באמת מאוד מאוד קשה, אבל זו רק התוצאה, זו לא הבעיה בפני עצמה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם שאלות, המלצות, כל מיני דברים, אני אשמח לשמוע ואני אשמח לענות לכם על השאלות, תרשמו לי אותם כאן למטה בתגובות. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!